שומע אחי? תגיד לי מה יהיה? לא עדיף שתוותר, אני כבר לא כל כך קונה את הסיפורים שאתה מספר. זה לא הולך להשתנות אם לא תגיד לשום דבר. הלב שלך כבר התעייף מכל החרא שעבר. שידור חוזר התחיל, שוב אותו ספסל, שופכת את הלב שלה על כמה שלא קל. על איך קשה בלימודים ואיך קשה בעבודה, וכמה היא מתגעגעת לתקופות בתור ילדה. לא מצאת שום מילה שתשמע נכון, טעות הכי קטנה זה ייגמר פה באסון. אתה טיפוס רגיש מדי, זה לא תואם לה לסגנון. מקסימום תשבו על שחטה תחתכו ישר לישון, זה נכון. כיף לה לדבר איתך, אומר את המקסים אחי, אף פעם לא תצא איתך. אלו המילים שאתה מספר לעצמך, היא מדברת לשעות ואתה בכלל לא בשיחה. מה? בטח גם תגיד לי שאתה טיפה מתבייש, היא עלולה פתאום לברוח ומזה אתה חושש ותתחרט. למה לא דיברת ולמה לא סיפרת, וכמה רק קיטרת על כמה שקשה לך להיות תמיד בודד, וכמה עוד שנים אתה צריך להתמודד, ולמה כולם מסתדרים ורק לך זה לא מגיע. בחוץ אתה קשוח, מבפנים אתה פגיע. אז תיקח את עצמך בידיים, תקום על הרגליים, תגיד לגברת את מה שאתה חושב, סחבת את זה שבועיים. לך תדע, אולי אתה בשבילה האיש, אולי היא מרגישה בדיוק את מה שאתה מרגיש. לך תדע.